היום יום הולדת 95 של אימא אסתר אברמוב, אסתר המלכה, האימא הכי אהובה עליי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאימא לה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, יום יום הולדת לאימא לה. מתנה אחת מגבת, מתנה שנייה. עכשיו, איפה? עוגה. ואיפה זה? איפה ה... שמה שמתי את העוגה. ועוד מתנה. לתלות אותה. רק אהבה מביאה אהבה. היום יום הולדת, היום יום הולדת. הנה עוגה שרינה עשתה. אמא אהובה, עכשיו תאכל את העוגה. איזה יופי, לה לה לה. הבאנו גם קציצות בשר שרינה עשתה, ואורז. אורז פרסי. אורז פרסי. וקציצות עוף. אמא אוהבת קציצות עוף. תני חיוך, אמא, תני לי חיוך. תני חיוך גדול, מותק. איזה מותק, איזה מותק, אימא לשלי.